שלי לא ככה בא לבשל, ואחר כך הרבה כאלה אוכל מוכן. וכבר 30 שנה שאני לא, מכיוון ש... אתם יודעים, אני מזל דלי, ואומרים עלינו שאנחנו רואים את העתיד. ואני ראיתי את העתיד, וראיתי את האנשים המבוגרים שלוקחים מלא תרופות, ואמרתי, אני לא מוכנה. אני אקדים תרופה למכה. יש לי בן זוג מדהים, קוראים לו רועי, הוא בן 30, והוא מגדל ירקות אורגניים. וכל יום אנחנו אוכלים סלט מהגינה. אני לא שותה מתוק, אני לא שותה קפה כמו 17 שנה, כמובן שאני לא מעשנת וכן הלאה. אז מה לי ולחברה שמתעסקת עם בריאותיות? הרי אני בריאה. אז זהו, שאני כנראה לא ממש, כי אני לא ממש יכולה לסנן את האוויר שאני נושמת. וכל מה שמסביבנו מכריח אותנו בעצם, כלומר יש איזו קונספירציה שם, אני לא יודעת של איזה חברה או חברות, שבאיזשהו שלב אנחנו נהיה חייבים לחלות. עכשיו, אני לא רוצה לדכא אתכם, זה לא הרעיון, אבל לכולנו, אני מבטיחה לכם, יש משהו בגוף שאפשר להיפרד ממנו. איזשהו... יש כאלה שקשה להם לסרוך את הסרוכים בנעליים, קשה להם להתכופף לשם, יש כאלה שקשה להם לעלות במדרגות, יש הרבה התנשמויות. תזונה נכונה is it. עכשיו, לא כולנו יכולים כמוני לצאת לחול לשישה ימים ולקחת מזוודה מלאה אוכל, נכון? לא בא לנו, אנחנו רוצים לאכול במסעדות. מה נותנים לנו שם? סלט שנחתך לפני כמה שעות במקרה הטוב, אוכל מתועס, אוכל מתובל. It's all over, זה ממש מסביבנו ואין ברירה. ולכן, מכיוון שאני רואה את העתיד, ידעתי שיום אחד כולם יאכלו כמוני, בלית ברירה, או בגלל מחלה שמתקרבת, שכבר מופיעה, או בגלל איזושהי סיבה ש... או שיער נושר, בגלל איזושהי סיבה שאין ברירה. עכשיו, מהו העתיד? אם היו מראים לכם את העתיד 10 שנים מעכשיו, 20 שנה מעכשיו, והייתם רוצים להציץ לשם ולראות מה עומד להיות, איך להתכונן אליו, מה אתם אומרים? שזה אני פה. העתיד הוא תעשיית הוולנס. האמת היא שאנחנו כבר לתוכה. זה כבר קורה כמה שנים טובות. לפני 20-30 שנה, כשאני לא אכלתי קמח לבן, אמרו לי, את לא נורמלית. היום כולם מבינים, קמח לבן זה רע. מלח רגיל זה רע. נכון? כל מיני משקאות ממותקים. מוגזים, כל הדיאט למיניהו. אני לא אכנס לזה, זה בפרק אחר. הוולנס, בריאותיות, זה הטרנד שכבר קורה והולך להיות תעשייה מוטרפת של, תכף אני אקרא לכם מספרים כי אני לא טובה בזה, אבל אני מתוך המקום שבו אני חיה בבריאות ומדברת על זה וממליצה על זה, ראיתי, גם לעצמי אגב, מוצרים שאני יכולה לצרוך או אני חייבת, למשל סידן אני צריכה, מה לעשות? אומגה 3, כולנו מכירים, כולנו יודעים שזה נפלא, ואני לא העזתי לקחת שמן דגים, עוד לפני שידעתי שיש צמחי. אז, ראיתי, מעבר לזה שאני יכולה לצרוך את המוצרים שאני זקוקה להם, במחיר סביר, תודה להם, ראיתי עולם שלם, שיכול להרוויח מהם. ולא רק שאני ארצה על בריאות, אלא אני אוכל גם להציע מוצרים. העולם הזה. יש כלכלן מאוד ידוע בעולם שנקרא פול זיין פילזר. אם תקראו ספר שלו שנקרא הטריליון הבא, או איך נקרא ספר שלו באנגלית על וולנס? וולנס רבולושן. בחור צעיר, שנותן לנו מספרים, ואומר דבר כזה, כבר עכשיו אנחנו קרובים לטריליון דולר השקעה, ואני מדברת על ארצות הברית, הוא אמריקאי, כמובן שאנחנו בצעדי ענק אחרי ארצות הברית בכל דבר, כבר קרוב לטריליון דולר מושקעים מהכלכלה האמריקאית לתעשיית הוולנס,
אתם יודעים שבארצות הברית אנשים צורכים ומשקיעים במוצרי וולנס מחצית ממה שהם משקיעים בכלי רכב? מחצית מכלי הרכב. אנשים צורכים תוספי תזונה. למה? מי אלה? אנשים בני 50 עד 60. קוראים להם הבייבי בומרס. כל אלה שנולדו אחרי מלחמת העולם השנייה. והיום נמצאים בשלב שיש להם כבר הכל. יש להם משפחה, יש להם קורת גג, יש להם כל מה שהם צריכים וכל מה שמעניין אותם. זה לשמור על הנאורים שלהם.